בזמן שאנחנו מתכנסים כאן במקום היפה והשקט הזה, סופרים בעזה את הגופות. שכונות שלמות נמחקו, משפחות שלמות נהרגו, ובזמן שהילדים שלי, יוזק ומלינה, מבלים על שפת הים ביפו עם חברים ובני משפחה, ילדים בני גילם בעזה לא מבינים איפה ההורים והאחים שלהם, שנהרגו מההפגזות חסרות הרחמים של הצבא הכי מוסרי בעולם, ואם הם עצמם לא ימותו מפגיעה של פגז ישראלי, אז ייתכן מאוד שהרעב והמחלות יכריעו אותם. ממשלת ישראל טוענת שהיא ממוטטת את החמאס, פועלת למען החזרת החטופים ומחזירה את הביטחון לעוטף עזה. אבל הלכה למעשה היא עושה כל שביכולתה על מנת לטהר את רצועת עזה מתושביה, הורגת ללא הבחנה אזרחים חפים מפשע, והופכת 2 מיליון אזרחים לפליטים, הופכת את הישארותם ברצועה ביום שאחרי המלחמה לכמעט בלתי אפשרית. למעלה מ-18,000 איש כבר שילמו בחייהם על תאוות הנקם הישראלית, מתוכם למעלה מ-5,000 ילדים. יש לזה שם אחד, טיהור אתני. בגדה המערבית קהילות פלסטיניות שלמות בורחות מבתיהם בגלל התנכלויות והתקפות של צבא המתנחלים, וישראלים שמבקשים לתמוך בפלסטינים שחיים שם מקבלים מכות רצח. יש לזה שם אחד בלבד, טיהור אתני. וכאן, בתוך מה שנקרא ישראל,